הפנים יברכו לי בבואם לביתי. ויען המלך מלכי המלכים, ויען המלך מלכי המלכים, ויצווה למלאכך מלאכי השערים משרתי המיון. ויען המלך מלכי המלכים, ויען המלך מלכי המלכים, ויצווה למלאכך מלאכי השערים משרתי המיון. שיפקדו לי ברחמים ויברכוני בבואם לבואם לביתי, שיפקדו לי ברחמים ויברכוני בבואם לביתי. כי נדלקתי נרותיי ונמצאתי מיטתי, והחלפתי שמלותיי לכבוד השבת. כי נדלקתי נרותיי צעתי מיטתי, והחלפתי שמלותיי לכבוד השבת. וכי נדלקתי נרותיי והצעתי מיטתי, והחלפתי שמלותיי לכבוד השבת. כי נדלקתי נרותיי והצעתי מיטתי, והחלפתי שמלותיי לכבוד השבת. ויען המלך מלכי המלכים, ויען המלך מלכי המלכים, ויצווה למלאכך מלאכי השערים משרתי עליון. שיפקדוני ברחמים ויברכוני בבואם לביתי, שיפקדוני ברחמים ויברכוני בבואם לביתי. והחלפתי שמלותיי לכבוד השבת. זכינו לקבל שבתון מתוך כבוד שמחה, ומתוך אשר כבוד ומתוך מיעוט עוונות. זכינו לקבל שבתון מתוך כבוד שמחה, ומתוך אשר כבוד ומתוך מיעוט עוונות. מתוך רוב שמחה, מתוך אושר וכבוד, אבל גם מתוך מיעוט עוונות. איך מקבלים את השבת? האם מקבלים את השבת באמת עם הרבה עונג שבת והרבה הרבה אהבה לקדוש ברוך הוא שנתן לנו את היום הזה, או היראה, היראה והפחד מפני הקררים התלויים בסערה, נאמר על הלכות שבת? ובאמת הבעל השם טוב היה מערער בדבר הזה, מנסה לבדוק האם באמת צריך לקבל את השבת מתוך שמחה או מתוך יראה ופחד. והוא בדק את זה. היה לו גילוי אליהו, ולקח אותו אליהו הנביא למעלה, והוא הראה לו, ביקש קודם כל, הבעל שם טוב מאליהו הנביא, בוא תראה לי מה שכרם של אלה ששומרים שבת. הוא לקח אותו שם למעלה להיכלות בשמיים, ושם למעלה יש היכל שומרי השבת. ונכנסים אליהו הנביא והבעל שם טוב בתוך ההיכל, ורואים שההיכל מלא בכיסאות. כיסאות גדולים, כיסאות קטנים, בכל מיני גדלים, ובסוף האולם יש שני כיסאות גדולים במיוחד. שואל הבעל שם טוב את אליהו הנביא, של מי שני הכיסאות שם בסוף? ואומר לו, אליהו הנביא, אחד שלך הבעל שם טוב, ואחד של יהודי פלוני. וכמו בכל הסיפורים של הבעל שם טוב, יורדים למעלה לאלכסי העגלון, נוסעים לראות מי זה אותו יהודי ששומר שבת, ומגיעים שם לאיזושהי עיירה, כמעט כולם שם גויים, אין בתי כנסת, אין מזוזות, אין שום דבר. מגיעים לבית האחרון, ושם בבית האחרון מחכה אותו יהודי שלא נראה כמו יהודי. ודופק הבעל שם טוב שם על הדלת, ומקבל אותו אותו אחד שאולי רק בעיניים היה נראה שהוא יהודי, ומבקש הבעל שם טוב להישאר בשבת הקרובה. היהודי מסכים. הבעל שם טוב מסתכל, ואותו יהודי במשך כל השבוע לא עושה שום דבר שקשור ליהדות, לא מתפלל, לא מברך, לא נוטל ידיים, שום דבר, רק עובד קשה מאוד.
נכנסת לשבת, ורואה הבעל שם טוב שאותו יהודי, הוא מכין דברים שקשה להבין אותם למה, הוא מפנה ככה את הסלון, ונראות שבת הוא לא שום דבר, אבל הוא שומע את השעתות של הסוסים שמגיעים, וכל העיקרים של הסביבה, חצי שטועים, נכנסים שם פנימה אל הסלון, ורק אז, רק אז, היהודי מתחיל לקיים את השבת. הוא יורד למרתף, ושם לוקח חביות גדולות של יין, מעלה אותם למעלה, מתחיל להשקות את העיקרים. משקה ומשקה ומשקה במשך כל השבת. הבעל שם טוב יושב בשקט, שם בצד ורוצה להגיד לו, רגע, אבל ככה לא מקבלים שבת? ככה? אבל משהו חוסם את הבעל שם טוב, והוא לא אומר אף מילה. וככה כל השבת מתנהלת, ובסוף השבת פונה הבעל שם טוב לאותו יהודי ואומר לו, תגיד לי, מה קרה כאן? מה אתה יודע על שבת? ומספר אותו יהודי, תשמע, אני לא יודע כלום על השבת. אתה יודע למה? כי אני, ההורים שלי נפטרו שהייתי נורא נורא קטן, ואני רק זוכר שהם אמרו לי, תשמע, אתה יהודי, יש דבר כזה שקוראים לו שבת, וצריך לענג אותה. והדבר היחידי הזה ששמעתי מההורים שלי, אני משתדל לקיים כמה שאני יכול. ובכל השבוע אני עובד קשה מאוד, ומנסה ככה שיהיה לי קצת כסף. ועם הכסף הזה אני קונה חביות יין ומשקה את כל העיקרים. וזה כמה שיותר לשמח אנשים לקראת השבת. אבל השם טוב שומע את זה ורוצה להגיד לו משהו, אבל שוב, משהו חוסם אותו, והוא חוזר חזרה למקום שלו. ובמוצאי שבת שאחרי זה שוב פעם גילו אליהו, והפעם מבקש הבעל שם טוב לברר מי זה אותו אחד שמחלל שבת, שהשבת היא מחוללת אצלו. ושוב לוקח אותו אליהו לביא לשמיים, שם היכל מחללי השבת, ושם נכנסים לעוד אולם גדול, לאולם מלא בבורות, בורות גדולים ובורות קטנים. ובסוף האולם, שני בורות, גדולים מאוד. ושואל הבעל שם טוב את אליהו הנביא, של מי שני הבורות הגדולים בסוף? הוא אומר לו, אחד שלך הבעל שם טוב, ואחד של יהודי פלוני. וזה בור גדול, מלא ביורו רותחת, ובעל שם טוב שומע את הדבר הזה, יורד למטה עם אלכסי, ושוב פעם הולכים, והפעם הפוך. עיר שכולה יהודים, הכל בתי מדרש, הכל, כל הרבנים מסתובבים שם, כל הפאות והשטריימלים, וכל הלימוד נשמע בכל המקומות, והוא הולך לרב הכי גדול, ומגיע ליהודי שיושב ולומד כל השבוע, ואי אפשר לדבר איתו. ומנסה לפנות אליו, מבקש להיות בשבת, ואין לי מי לדבר, אין לי מי לדבר. ורק רגע לפני ששבת נכנסת, ערב שבת, יש מצווה למשמש, בכיס לראות שאין איזשהו מוקצה, ורק אז מנצל את זה, אבל השם טוב מבקש להיות בשבת, אבל גם בשבת, והשם טוב מסתכל ולא מבין מה רואות עיניו, הוא רואה שהיהודי מכין נרות קטנים לאשתו, ושואל אותו למה נרות כל כך קטנים, הרי יש לו בית ואור גדול, והוא אומר לו, אני מפחד, אני כל כך מפחד, שמא יתה את הנר, שמא אני אתקל בו, אבל אומר, אבל השם טוב עונה לו, אבל ככה זה לא שבת, צריך אור גדול בבית, אבל היהודי הזה לא שומע, היהודי הזה כחרש. ומתחילה השבת ורואה הבעל שם טוב שאותו יהודי יושב ורועד כל השבת. הוא אומר, למה אתה רועד? בוא תשמח, בוא נלך לשולחן. הוא אומר, אני כל כך מפחד לעשות פסיעה גסה, אני כל כך מפחד ללכת ולהתקל בכל מיני דברים שאסור לי, וללכת החוצה, אני אצא מהעירוב. ככה כל השבת, הבעל שם טוב, בניגוד לשבוע שעבר, שהבעל שם טוב לא יכל להגיד מילה, פה הוא מנסה להגיד והיהודי הזה לא שומע. ובסוף השבת, שיוצא הבעל שם טוב ולא מבין, שומר השבת הוא אותו אחד שמחלק חביות יין לגויים ומשמח אותם, ומחלל השבת אותו אחד ששומר על כל ההלכות ורואה את כולו. זה קשה. זה כמו יעקב ועשיו. זה ממש והתרוצצו הבנים בקרבה, היצר הטוב, היצר הרע, ואיך אתה אוכל את שני הדברים האלה ביחד. הבעל שם טוב מחליט לשאול את העגלון. כי עגלונים יש להם את הטבע הטוב. בסדר, צריך לקבל את השבת מתוך רוב שמחה, מתוך מיעוט הבנות, אבל עגלונים יודעים את התשובה הנכונה. הוא שואל את העגלון, תגיד לי, מי אהבת יותר את היהודי של השבוע? זה לא דווקא של שבוע שעבר. ואומר לו העגלון, אתה יודע, דווקא את היהודי של השבוע אני יותר אהבתי. הוא נראה לי יותר רציני, ככה, שבת זה שבת, יש הלכה, וצריך ככה לשמור, ולפחד מהדבר הזה. אומר הבעל שם טוב, בסדר גמור, ככה, לתומו, עגלון, נשאר עגלון. זקן לקו את שבתו, מי טוב ושמחה, ומתוך עושר וכבוד, ומתוך מיעוט עוונות. דינאי, נא נא נא, דינאי, נגיד שבס, נגיד שבס,
good job, baby. Na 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 na. שבת, רוצים לאחל לכולם שיהיה לכם שבת שלום ותאכלו איתם את נזיבי העדשים והמתאמים לשבת. היי וזכינו לקו לשבתו מתוך כל שמחה ומתוך כושר וכבוד ומתוך מיעוט עוונות. היי נה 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 Chabes, good chabes, good chabes. Da na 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 na. שבת, גיד שבת, גיד שבת, גיד שבת לכולם. אפשר לברך כמובן ברכת המזון. להתראות לכולם.